בוקר טוב חברים, כאן שר קליזו, וקודם כל ולפני הכל אני רוצה לאחל יום קסום לכולם, יום מלא באנרגיות ופעם חיובי! ואני צריך את ה... איזה מסכת גרפיטי יפה יש לי לידור. ליאל מתחברת למיצי. אז זהו, תקשיבו, יש לי פחד מחתולים, ונראה לי התגברתי עליו עכשיו. אני ממש מפחדת. כי מיצי זה לא חתול, מיצי זה כלב. נכון? זה לא חתול. וואי, לגמרי, מיצי הכי כלב בעולם. שאני יכול אותך, יא מיצי. בוא ניתן לה שם של כלב, מתן. אחי, קוראים לה פטריס, אני לא יודע מה אתה רוצה. אל תשקר בשביל הבלוג. אני ורוני קבענו שקוראים לה פטריס, ברוכת ערב שישבנו. אז אני אומר את השם של כלב, מה אתה אומר? יש לו שם, קוראים לה פטריס. הנה! מתי קבעתם את זה, ואיך אני לא יודע? איך אני הבן אדם היחידי בבית שלא יודע את זה, אחי? שאתה מצונן, אתה לא זוכר כלום מה שמדברים איתך. זה ידוע. למשל, אתה חייב לי 4,000 שקל. אתה זוכר את זה? לא. וואי, זה נכון, חברים, שאתה מצונן, הכל סתום. אתה לא שומע את המחשבות של עצמך, ואז אתה לא זוכר מה... לא משנה, נמשיך את הוולוג. אז בוקר טוב חברים, כאן שר קליזו, וקודם כל אני רוצה לאחל יום קסום לכולם. יום מלא באנרגיות ווייב חיובי. כמה דברים. אחד, אני עדיין לא מרגיש טוב. כמו שאתמול ושלשום, לא הרגשתי טוב, אני לוקח כדורים וזה לא עובר. אתם שומעים על הקול שלי? בוא ניקח אותך לרופא. רוצה לקחת אותי לרופא? זה לא עכשיו את הוולוג, באמת אני אומר לך. בוא רוצה לקחת אותי לרופא? כן. מעולה, זה תוכן מתן לך, אני אוהב שאתה סוחף. הלוואי וזה משהו סופני, בכלל, הרימות של צביעות. זה הסט היפה שעדיין נמצא בסלון. מתן, תראה להם מה זה טסטות. טריילר לטסטות. הפעם הראשונה שראיתי את צער, לא האמנתי שאני בעצם יעבוד עם אסיאטי. סבבה, זה ככה. ולוג בלי צחוקים היום. טוב, זה הדבר הראשון. דבר שני, חסמו לי את הסרטון שהעליתי אתמול. הם פשוט שמו מנגנון שצריך לאשר צפייה לפני שנכנסים אליו. אני כולה רכבתי על טרנד. לא, אני תגיד לי מה בעל. הכל בגלל מומו. הכל בגלל מומו. לא, בסדר, הכל טוב, הכל לטובה. גל ורוני. משהו פה יידרדר. אני לא רוצה יותר סטרים בחיים, תעשה סטרים, טוב. אתה יכול לך הודעות גם? איפה, לאינסטגרם? לאינסטגרם, לפייסבוק, כן. איך הגיעו לפייסבוק? לא יודע. מדהים, כל הכבוד חברים, עבודה טובה. עכשיו תתמכו במתן שיתחיל לבשל כל בושקה. לא, לא. לכל אלה שפותחים דפים פייקים של מומו ושולחים לנו הודעות, בואו, כאילו בואו. אני חייב לבקר בבית חולים או ביקור רופא או משהו בשביל לקבל כדורים ולטפל בדבר הזה. זה הרוג אותי, אתה כבר בוכה, מתן אל תבכה. די. די. אבל לפני שמתחילים את כל הבלגן, ארוחת בוקר. אני לא אוכלת הודו. די כבר עם האוכל של המחנה קיץ הזה. אז מה נאכל? איזה בשר נאכל בערב? לא יודע, אבל לא רוצה נקניקיות כבר. אתה יכול להביא אז חזה עוף. זה התחיל בזה שחסר? אין ביצים, סבבה. יש רק אוכל למיצי. וגם את זה אני לא אוהב את הקטע הזה שיש אוכל למיצי. שמע, זה יותר טוב ממה שיש לנו, סלמון ופורל. מי? סלמון ופורל. זה נשמע כמו סטטיק בבן אל. טוב, זה הסטטיק בבן אל של הדגים. סלמון ופורל. היי, איזו התרגשות. טוב, אני מעדכן אתכם חברים, עוד כמה דקות אנחנו עולים לאירוע בלייב סיטי שבאור יהודה כבר מחכים לנו, וזה פעם ראשונה שאנחנו עולים על במה. טוב, אתה מוכן? הוא הולך להיות מדהים. אנחנו נעשה את זה לייב, נכון? כאילו שרים, שרים יעני, רק עם המוזיקה ברקע. לא כפרה עליך, בפלייבק אחי איזה... מה פלייבק? תגיד לי, אם אתה בריטני ספירס, מה פלייבק? אחי, זו הופעה ראשונה, איך אפשר לעשות את זה בלייב? אז מה אם זו הופעה ראשונה? אז עוד יותר, אחי, אתה חייב לבוא לראש שלהם שאתה מפציץ, אחי, אתה כל הזמן עושה ראפ, אחי, כל הזמן שר. מה זה שונה? קשוח פעם ראשונה בלייב. שקלתתתי. בתור אחד שעולה ללייבים בקמרי. זה מוזר אחי פלייבק. יאללה, אני זורם. יש! קדימה חברים, בואו ניתן בראש. ערב טוב, אור יהודה! אני רוצה לאחל לכולם, קודם כל, חג שמח ושנה טובה. אתם רוצים לעשות ולוג ביחד? רק הבנות רוצות לעשות ולוג ביחד? אתם חושבים שאני מורח זמן? יאללה, אתם מכירים את מתן? אתם יודעים שמתן גם סטנדאפיסט? ובדרך כלל הוא עושה סטנדאפ לקהל בוקר יותר, אבל גם למשפחות ולילדים זה נראה לי עוד סבבה. אז מתן, הבמה היא שלך. תגיד לי, אתה מסתלבט? מה ביטחון? לא, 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 לא. סתם, אני מחזיר למתן על הביצים שהוא שבר לי על הראש. יו! יו! בוא נתחיל! שם בלונים על הרצפה. למה? לכבוד יום הולדת, איזה. מזל טוב! זה כמו שבלונים צריכים להיות מנופחים. למה לא לנפח? מי צריך לנפח? העיקר יש בלונים על הרצפה, זה הכי חשוב. זה כבר נותן האווירה של חגיגה. לא, לא, אל תעשי. אצלנו לא מנפחים את הבלונים. לא, אל תהרוס.
עוד, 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 תרגע. בחיים לא נתקדש להם פה בבית הזה. למה אתה מצלם את כל מה שקורה? מה, כן, דבר, מה אתה רוצה להגיד שם, כן. בלוגים זה לייב, כן. אני חושב שבלוגים זה לייב. לא רוצה. אתה תמיד עושה לי את זה. אה, כן. אחר זה יורש לכל מקום. מכבד את התאונה הזאת. זאת המשאלה שלי עכשיו. ביקשת לפחות משהו טוב? ביקשתי הרבה צביעות. אומייגאד, כן. יו, השם ישמור. יש לי פה מתנה, ממני אליכם. אני אוהב את הקונספט הזה של יום הולדת. ייבחר מישהו שיוכל לקחת את המתנה הזאת בתנאי שיעשה משהו מסוים. תביאו את הג'ינג'ר! ג'ינג'ר! מי שאוכל את כל הג'ינג'ר מקבל את המתנה. מי רוצה לעשות את זה? אני. לא. אחד המהירים בעולם. לא פה מיקוח. באתי רעב. יפה, בתאבון. בתאבון. וואו! תרימו את הידיים! אין לך בעיה! תנו לו בכבוד! כל כך מתרגש בשביל שי. אין פתק החלפה. בוא נהיה איזה תרבילו בחלוקת יוגה שלו. עצור, עצור. אתה בטוח? אני חייב לראות מה קורה בפנים, למה יש לך כל כך הרבה. תיזהר, תן לי. אמן. מזל טוב! אני את האינסטגרם טוב לי, אחי. וזהו, לא מחברים, אני סיימתי את היום שלי, יותר נכון את השבוע שלי, אני מקווה שנהנתם, ואני מקווה שחויכתם. אתה נשאר בו, אתה היה כמו דג שהוציא אותו מהמים. מה נסגר איתך, בן אדם? תראה לי גמור. אגב, תודה רבה לכל מי שהגיע וחגג איתי את היום הולדת. תודה רבה למתן גל ורוני על העוגה המדהימה. אתה רוצה שאני אנשק אותך? אבל לשון הרע לא מדבר אליי. לא מדבר אליי, אחי. לא מדבר אליי. ואתה יודע מי הביא לי את הצמיד הזה? מי? איציק האפס הזה. שאלאוט ענק לליאל שפורקר. ליאל, תודה רבה שאת צופה. חברים, גם אתם רוצים לקבל שאלות. כל מה שאתם צריכים לעשות זה להירשם כמנוי, להפעיל את הפעמון ולעקוב אחריי גם באינסטגרם. ואנחנו ניפגש בפרק הבא, חברים. לאהבתכם.